שלום, אני שיר מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום מטעם ויגן פרנדלי לבדוק את בית הקפה נוקטורנו שנמצא במרכז ירושלים. זהו בית קפה מאוד ותיק ומוכר בעיר, ושמענו שיש פה המון אופציות לטבעונים. אנחנו מאוד סקרנים להיכנס לבדוק, אז יאללה, אתם מוזמנים להצטרף. סיימנו את הארוחה שלנו פה בנוקטורנו, ולמען האמת היה לנו מאוד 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 טעים. מדובר בבית קפה מאוד מוכר וותיק במרכז העיר, יש פה גם גלריית מעצבים בפנים, ובהתחשב במיקום המרכזי שלו, יש פה אווירה מאוד אינטימית ונעימה בפינה שהם מצאו לעצמם. מבחינת התפריט, 90% מהתפריט הוא עם אופציות לטבעונים, 35% מהתפריט הוא טבעוני לחלוטין, ובסך הכל כל המנות שטעמנו היו טעימות. אנחנו טעמנו את השווארמה הטבעונית שעשויה מסייטן, את השקשוקה הטבעונית שעשויה מקמח חומוס ואת הסלט פטריות החם, ולסיום גם את הקיש הטבעוני ופאי פקן טבעוני. אז ממש טעמנו הרבה, ואנחנו הכי יכולים להמליץ על השקשוקה הטבעונית שהייתה יוצאת מן הכלל. בסך הכל באמת שממש נהננו כאן, ואנחנו מאוד ממליצים לבוא לבקר בנוקטורנו. אפשר למצוא את כל הפרטים באתר שלנו בויגן פרנדלי, וזהו, אנחנו מקווים שנהניתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!